שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת כי תצא. בפרשה שלנו 74 מצוות. הכי הרבה מצוות מכל פרשיות התורה. אחד הדברים שכתובים בפרשה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. ורגמוהו כל אנשי עירו באבנים ומת, וביערת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. איזה מצווה קשה. ההורים לוקחים את הבן שלהם, הם מוכנים שיסקלו אותו באבנים בגלל שהוא לא שומע בקול אביו ובקול אמו. לא יאומן כי יסופר. אבל חז"ל אומרים לנו, לא היה ולא נברא. לא היה דבר כזה בן סורר ומורה ולא יהיה. אז למה התורה כתבה את זה? דרוש וקבל שכר. למעשה יש לנו עוד דבר שאמרו עליו דרוש וקבל שכר, על עיר הנידחת. עיר שכולם עובדים עבודה זרה. אומרים תקבץ את כולם, את כל אנשי העיר, תשרוף את כל מה שיש בעיר. גם על זה אומרים לא היה ולא נברא. למה? כי אם אפילו יש מזוזה אחת בעיר אי אפשר לשרוף מזוזה. אז לא היה ולא נברא. אז למה התורה כתבה על עיר הנידחת? דרוש וקבל שכר. למה? אומר רבי יונתן בגמרא, אני ישבתי על קברו של בן סורר ומורה. אני ישבתי על חורבות העיר של עיר הנידחת. איך זה יכול להיות? אם חז"ל אומרים לא היה ולא נברא, איך אתה ישבת על קברו של בן סורר ומורה? איך ישבת על חורבות עיר הנידחת? למה אי אפשר או לא ייתכן שיהיה בן סורר ומורה? התנאים הם מאוד קשים. בן סורר ומורה זו תקופה שיכולה להיות רק 3 חודשים. מגיל 13 שנים ועד 13 ו3 חודשים. צריך ששני ההורים יסכימו כדי שיהרגו אותו. צריך שהבן יגנוב דווקא כסף מאביו ויאכל ברשות אחרים תרתימר בשר. רק כשאסור שההורים יהיו בעלי מומים. רק כששני ההורים יסכימו, והם צריכים להיות דומים זה לזה בקולם, שני ההורים, בגובהם ובמראם החיצוני. נו, איפה תמצא כאלה תנאים שיהיה בן סורר ומורה? לכן אמרו דרוש וקבל שכר. מה הרעיון של בן סורר ומורה? מה זה דרוש וקבל שכר? התורה אומרת לנו דברים שזה לא יכול להיות, הרי כל הרעיון זה כדי להביא כל דרשה, להביא לידי מעשה. אז איזה תועלת יש בלימוד שזה לא יכול להיות? מסביר המהר"ל, אולי זה מה שהתורה רצתה, שאם אתה תיתן לו לגדול לבן סורר ומורה, תראה לאיפה הוא יכול להידרדר. הוא ילסתם את הבריות, הוא יגדל רוצח, הוא לא יהיה אדם שנעים לבריות בכלל. ואז יגידו כולם חבל שלא הרגו אותו באותו זמן שכבר זיהו את הנתונים האלה של בן סורר ומורה. תראה לאיפה זה יכול להגיע. פה התורה רוצה ללמד אותנו עיקרון של זהירות. כמה אדם צריך להיזהר כדי שלא יגיע למצב חלילה שיהיה לו בן סורר ומורה. מסביר החתם סופר, לפני כן הוא מביא את רבנו בחייה ואומר, אותו רבי יונתן שאמר אני ישבתי על קברו, הוא התכוון על קבר אבשלום. אבשלום היה הבן של דוד המלך. אבשלום כשגדל הוא מרד במלכות, טימא אנשים. הוא ניסה להרוג את אביו דוד המלך. אבא שלו שגידל אותו וטיפח אותו, ניסה להרוג אותו, בנה צבא ויצא להילחם נגד דוד המלך. נו, אם היו הורגים את אבשלום כשהבן סורר ומורה, מה היו אומרים הבריות? לא חבל, מה הוא כבר עשה? היה יכול לתקן את המעשים שלו. לא יכול להיות שהוא יגדל בצורה של פרא אדם וכן הלאה. לכן באמת הוא לא היה בן סורר ומורה, הוא לא נידון כבן סורר ומורה. אבל ראינו מה קרה. ראינו מה קרה שהוא רצה להרוג את אבא שלו, שיצא נגד כולם, טימא אנשים, מה עוד נשאר עוד? אז כולם אמרו, אתה רואה כמה חכמה התורה? שלא היה ולא נברא בגלל שזה אי אפשר מבחינה מעשית.
אבל באמת, אם אתה לא נזהר, לאיפה הוא יכול להידרדר? אותו דבר הוא אומר רבי יונתן, ישבתי על חורבות העיר שומרון. אני ישבתי על חורבות העיר שעבדו עבודה זרה, ובגלל זה גלו 10 שבטים. נו, אם היו דנים את השומרון כעיר הנידחת, לא היו גולים אותם 10 השבטים. לזה הוא התכוון, אני ישבתי על חורבות העיר. זה לא שבאמת היא נידונה כעיר הנידחת. זה לא שבאמת אבשלום נידון כבן סורר ומורה. אבל אתה רואה את התוצאות של מה יכול להידרדר. אז מה זה דרוש וקבל שכר? דרוש וקבל שכר, תפנים שאם אתה מזניח את החינוך, אם אתה לא מחנך את הילד שלך לאיפה הוא יכול להגיע, אם אתה תדע להפנים את זה ולחנך את הילד כמו שצריך, אתה תקבל שכר שהוא לא יגיע לזה. זה בעצם העניין של דרוש וקבל שכר. כמה אנחנו, חשוב מאוד, כמה עלינו להשקיע בחינוך ילדים שחס ושלום לא נגיע אפילו לספק של בן סורר ומורה. שבת שלום ומבורך.